המונדיאל חוזר, והפעם הוא גדול, נפיץ ורחב מתמיד. בפרק של היום צללנו לתוך הצד המזרח תיכוני של המונדיאל. דיברנו על הדרמה סביב נבחרת איראן שמנסה למנוע עריקות, המתח בין התרבויות במשחק הגאווה של מצרים נגד איראן, המסע המיוחד של ירדן, של עיראק ועוד נבחרות נוספות, שאלת הזהות שמטלטלת את המזרח התיכון, ומתי נבחרת פלסטין ונבחרת ישראל כמובן תעלנה למונדיאל. זו כמובן גם הזדמנות טובה להזמין אתכם לעקוב אחריי בכל מדיה, יוטיוב, טיק טוק, טלגרם, פייסבוק ואינסטגרם. בנוסף, לא לשכוח להמליץ עליי לרכזי התרבות, אנשי כוח אדם, או מי שאחראי אצלכם לאירועים והרצאות, ולהזמין אותי להרצאות על המזרח התיכון בשפת הקריקטורות, ולא רק. כמו שאתם יודעים, אני אשמח כתמיד לא רק לתגובות ושיתופים, אלא גם לשאלות והערות על הפרק הזה, ועל פרקים אחרים שהיו, או נושאים, או אורחים שאתם מעוניינים שיבואו לפודקאסט. וכמובן, לא לשכוח לדרג את הפודקאסט הכי גבוה שאפשר, כדי שעוד אנשים יצטרפו אל הקהילה הגדלה. יאללה, בואו נתחיל. שלום לכולם, 4 שנים. כל 4 שנים אמורות להיערך בחירות, זה לא תמיד קורה, אבל כל 4 שנים יש גביע העולם בכדורגל, שמוכר בשמו הספרדי, המונדיאל. והאיש שלנו לכדורגל, ובטח כדורגל בהקשר המזרח תיכוני, הוא האחד והיחיד, אורי לוי. אורי לוי, למי שלא זוכר, יוצר ועורך אתר בבגול, ההסכת שער של תאגיד השידור, שדרן ופרשן ספורט אחת, ושליח כאן 11 למונדיאל 2026, וכמובן, אורח פרק 75 של אוסקוט. אהלן וסהלן יא אורי. אהלן וסהלן נועם, כיף חלק? אלחמדולילlah, רב אל-עלמין. אתה יודע שמדברים על מונדיאל ומזרח תיכון, אז אולי זה סריטה שלי, אבל שמתי לב שבמונדיאל 2018 היה לנו את חודש רמדאן. גביע העולם בכדורגל של 2022 היה בקטר, מדינה ערבית מוסלמית. והפעם גביע העולם שיתחיל ממש תכף בארצות הברית, קנדה ומקסיקו, נופל על חודש מוחרם, שהוא החודש המקודש, כשחלק מהמדינות, כמו איראן ועיראק, הן שיעיות, ויש באמת ימי האבל של קרב קרבלה. כמובן, יש את פרק על הקרב עם פרופסור מאיר באשר, מזמין אתכם, נוסיף בתוכן. אבל אני רוצה לפתוח דווקא בכל הנושא הזה של האירוח. לעומת גביע העולם הערבי, עם מרכאות או בלי מרכאות של קטר, הקטנטנה, אז הכל היה כל כך קרוב, נסיעות קצרות, אוהדי כל הנבחרות נפגשו ברחובות, כלומר זה לא שהיה לך, אתה נמצא בעיר כזאת ואתה פוגש רק את הבית שלך. מלונות, תחבורה ציבורית, והפעם אנחנו חוזרים למדינה גדולה, וכמובן לא רק מדינה אחת אלא 3. איך אתה רואה את המרחקים והפיזור הזה הולכים להשפיע על החוויה הזאת של הנבחרות? כן, אז קודם כל, אתה יודע, אם אפשר להתייחס רק למה שאמרת בהתחלה, לגבי זה, קשר ההולך והמתהדק בין העולם הערבי והמוסלמי לכדורגל. וואו. אנחנו נחווה עוד קיץ של פיק נוסף בתופעה הזו. אני זכיתי במרכאות לסעוד סעודת iftar עם אוהדי נבחרת מצרים במוסקבה. וואו. מתחת למלון של השחקנים ב-2018. ב-2018 המונדיאל. כן. עולם אחר לגמרי, כאילו לא היה להם בעיה בכלל, הם קיבלו את כולם, כל מי שרצה להצטרף לשולחן וזה, והיה באמת חוויה מרגשת. אז אני חושב שאנחנו בדרך לעוד קיץ של התחזקות והתהדקות התופעה הזו. יש בה משהו ממכר מהזווית שלי, כמי שמסקר את זה כבר מעל העשור, אבל זה פשוט ככה. זה דרך הכסף, זה דרך הרגליים, זה דרך הראש, וכשאתה יודע, למאזינים הוותיקים יותר או הבקיאים יותר ברזי האסלאם ובהיסטוריה האסלאמית, צריך לזכור שהאסלאם והרעיון הזה של מוחמד התחיל הרבה כתנועה חברתית, כאיזה משהו מדבק כזה של שוויון הזדמנויות נקרא לזה. כן, כולם שווים לפני האל. אני חושב שהכדורגל באיפשהו די מספק ביטוי, איזושהי רפרזנטציה לערך הזה, וואו. ובגלל זה נהיה כל כך חזק, וזה בלי ספק הולך להיות טורניר מעניין, כי כמו שאמרת, הפער והשוני ממה שהיה בקטר, דבר שלא יחזור לפי דעתי בזמן הקרוב, אלא אם כן זה יקרה שוב פעם בקטר, כי אני לא חושב שיש עוד מקום בעולם, כמו דוחה, מהבחינה של התשתית אצטדיונים שהם בנו בעיר הזאת ומסביבה, ובמקום הקטנטן הזה, וכמות האנשים שנכנסו לשם, זה לא יכול לקרות. ולראות 4 משחקים ביום, כמו שאני עשיתי בשלב הבתים, זה לא הגיוני. זה שוחק, וזה מטורף, וזה מביא איתו דברים אחרים, אבל זה גם כיף גדול. אז אנחנו הולכים לטורניר אחר,
אבל לא פחות מרתק מהזוויות הדתיות, הגיאופוליטיות, כמובן של העולם הערבי והעולם המוסלמי בכלל, בטח בתקופה שאנחנו חיים בה עכשיו. אתה יודע, העולם פוסט ה-7 באוקטובר, כן. או העולם של מלחמה ישירה בין ארצות הברית לאיראן וישראל גם כן. החיים עצמם הולכים שוב פעם לקבל ביטוי בטורניר הזה ובספורט הזה, שהוא הדבר הכי יפה, הכי מרגש, ואולי כנראה ענף הספורט הכי אמיתי והכי פופולרי בעולם. דיברנו על זה בדיוק לפני שהתחלנו להקליט, שאחת האנקדוטות שחשף אותי חגי אחי, זה שאנקדוטה מגניבה, שב-16 ביוני יש משחק בין צרפת וסנגל, משחקים באצטדיון הפוטבול של הניו יורק ג'טס והג'יינטס, אפשר להגיד שזה דרבי סנגלי, אבל זה אולי הגזמתי. ובאותו ערב יכול להיות משחק במקה של הכדורסל, מדיסון סקוור גארדן, אם הגמר ה-NBA באמת יגיע למשחק 6. כמו שבאמת אמר לי אחי חגי, שהמשחקים אומנם לא באותם שעות, יש איזה הפרש של נראה לי 4-5 שעות, אבל האוהדים נוסעים למשחקים, אתה יודע, מגיעים שעות לפני משחק, נשארים שעות אחרי משחק, אנחנו מדברים על עשרות אלפים, אולי אפילו למעלה מ-100,000 איש, רובם תיירים, רובם כנראה זה אמור להיות סדרה בגמר ה-NBA. כן, כן, כן. גמר ה-NBA, רק נגיד, אנחנו מקליטים, נדבר על זה עוד רגע על התאריך. כרגע ניו יורק ניקס מובילים 3-0 על קליבלנד, 2-2 במערב בין OKC לסן אנטוניו. והמעניין הוא שאתה יודע, סנגל צרפת, זה אומר שרובם כנראה גם לא דוברי אנגלית. רובם יעברו דרך פן סטיישן, כן, מעין תחנה מרכזית של הסאבווי, שנמצאת ממש צמוד למדיסון סקוור גארדן. יתקלו פנים לפנים לכל אלפי או עשרות אלפי האוהדים של הניקס. קיצר, יהיה ממש שמח, רק צריך שהניקס יעלו לגמר, ואם יזכו באליפות בכלל מגניב. אבל נחזור רגע באמת למזרח תיכון, ולכבוד חודש מאוחר נפתח בשים, אז אנחנו מקליטים בט' בסיוון תשפ"ו, שזה 25 במאי 2026, עוד ממש רגע אורי יוצא לדרך למונדיאל, ואי אפשר שלא להתייחס לפיל שבחדר, כן, המלחמה הישירה שכמו שאמרת כבר, איראן לבין המארחת הראשית, ארצות הברית, וכמובן המשך המתיחות שמה שקורה בימים אלה, אתם כבר יודעים את העתיד, אנחנו לא, אבל מדברים על הסכם אפשרי או חידוש מלחמה, ובנוסף אגב, צריך לקחת בחשבון את האפשרות הסבירה, שערב חגיגות ה-250 לארצות הברית, ה-3 ביולי, האמריקנים יכול להיות שהם יערכו בדלס השמרנית את איראן, ואת כל זה אגב רק נגיד, איראן עושה בלי הכוכב הגדול שלה. סרדר הזמון, ככה הוגים את זה? כן. אז מה שלום הכדורגל באיראן בימים אלה? מה אנחנו מצפים באמת במשחקים בלוס אנג'לס? כן, מה שנקרא טהרנג'לס, 500,000 איראנים, קח את זה. כן, אז קודם כל זווית על מה שקורה בכדורגל בתוך איראן, אז באמת המלחמה עצרה שם את הליגה לחלוטין, וההתאחדות האיראנית החליטה לא לחדש את משחקי הליגה, ולמעשה לחדש אותם רק אם התנאים יאפשרו זאת אחרי המונדיאל. Okay. הם כן כבר רשמו את הקבוצות שייצגו אותם במפעלים האסייתיים בעונה הבאה, אבל החליטו לא לחדש את הליגה, ובעצם הנבחרת האיראנית נמצאת מסוף מרץ באנטליה, בטורקיה, בהתחלה רק עם השחקנים מהליגה המקומית, ועכשיו כבר הצטרפו שחקנים כבר משאר הליגות, גם החבר'ה שמשחקים באירופה, במחנה אימונים. עכשיו, כל יום יש כותרת אחרת מטורפת שקורית עם איראן לקראת המונדיאל הזה. העדכונים האחרונים, בזמן שאנחנו מקליטים, הכל עוד יכול להשתנות כמובן, בהתאם להסכם, בהתאם להכל. זה שאיראן העבירה את הבסיס שלה, הייתה אמורה להישאר בטוסון, אריזונה, ומשם לטוס באמת לשני משחקים בלוס אנג'לס, נגד ניו זילנד ונגד בלגיה, ועוד משחק בסיאטל, שתכף אנחנו נדבר עליו, נגד מצרים, במשחק שעוד טרם נקבעו זהות הקבוצות, הוכרז שהוא יהיה אירוע הגאווה המרכזי, בשבוע הגאווה שקורה בסוף יוני, 26 ביוני, עוד בסיאטל, עיר שהיא מאוד מאוד פרו-להט"בית נקרא לזה, LGBTQ זה, וכולי. וכבר עוד ברגע שהתברר שזה הולכות להיות איראן נגד מצרים, אתה דיברת פה על קרב קירבלה, נבחרת סונית מובהקת מול נבחרת שיעית, וכל הדבר הזה, מיקס חולני ומשוגע. שתי ההתאחדויות הגישו בקשות רשמיות להוריד את המיתוג של המשחק הזה כמשחק הגאווה, שאין להם בעיה שיהיו אירועים מחוץ לאצטדיון, אבל בזמן שהם משחקים, כאילו הציפייה של המארגנים הייתה שכל הדגלים של דגלי הקרן יוחלפו בדגלי גאווה, שסרטי הקפטן שהשחקנים לובשים על היד שלהם יהיו בצבעי דגל הגאווה, ואני לא יודע מה איתך, אני לא רואה את מוחמד סלאח,
ולא את מדי תרמי, לובשים סרט קפטן כזה. אז זה יהיה עניין, אבל איראן החליטה להעביר את המחנה שלה מטוסון אריזונה לטיחואנה, במקסיקו, וזה בניסיון להתגבר על מכשול הוויזות. הם נמצאים באנטליה, ולא כל השחקנים לפי דיווחים שונים קיבלו ויזה לארצות הברית. ספציפית, השמועות זזות סביב השחקנים שהביעו תמיכה במשטר האיראני במהלך המלחמה, ברשתות החברתיות או בתקשורת. כלומר, האמריקאים לא מאפשרים לאלה שתמכו ברפובליקה האסלאמית. זה הסברה, וזה הדעה הרווחת כרגע. ואחד הטריקים שהם ניסו לעשות זה בעצם לנסוע למקסיקו, לטיחואנה, שמבחינת קו אווירי זה אותו דבר כמו טוסון, והמרחק בטיסה מ-LA ומסיאטל הוא אותו מרחק, פשוט הוויזה תהיה שונה, זה יהיה די דומה לוויזות של נהגי מסעית מקסיקנים, שאתה יודע, יוצאים ביום, עוברים את הגבול, חוזרים בערב. זה מה ואז, עכשיו, אתה יודע, מקורותיי, מה שנקרא, הוא עושים לי שהסיפור פה הוא מתחת לפני השטח הוא אחר, פתאום, עם ההסכם המתגבש, או לחלופין, המלחמה שתחודש, ההתאחדות האיראנית לא רוצה מצב שבו במשך 3 שבועות יש לה משלחת של כמעט 50 בני אדם בארצות הברית. יש המון הטאבים, ואנחנו זוכרים את הסיפור שהיה עם נבחרת איראן בנשים בגביע אסיה באוסטרליה, כן. כאשר 7 שחקניות ביקשו מקלט באוסטרליה, בסוף 5 התחרטו וחזרו, 2 מהם נשארו וקיבלו מעמד של פליטות באוסטרליה, אז אומרים שהם החליטו לעשות את זה כדי לצמצם את זמן השהייה של המשלחת על אדמת ארצות הברית, כדי למנוע מצב של עריקות המונית מהנבחרת, שזה מאוד מעניין. והאיראנים מראים לך שכמו עם הגרעין והשארת האורניום, כמו עם מצרי אורמוז, ככה גם עם המונדיאל, יש להם 10 נקודות, יש להם דרישות, יש להם את הטקטיקה שלהם למשא ומתן, צריך לכבד אותם על זה, זה עובד להם לא רע בכלל בכל החזיתות האלו בינתיים. בוא נראה איך זה יעבוד, כששוב, הכל הולך להיות מאוד מאוד כאוטי, והמלחמה והמחאות כנגד המשטר האיראני יהיו נוכחות במונדיאל הזה, למרות שפיפה כבר הוציאה הודעה רשמית שהיא תאסור על הכנסת דגלי השמש והאריה של איראן הפרי המהפכה האסלאמית, איראן של השאה. כבר עכשיו יש כל מיני עמותות וזה מהקהילה המאוד חזקה של האיראנים, צריך להגיד, אתה הזכרת את זה, טהרנג'לס וזה, בחצי פה, קהילה איראנית מאוד חזקה ב-LA ובקליפורניה, והם כבר, יש שם איזו עמותה שהגישה תלונה כנגד פיפה, על הגבלת חופש הביטוי, שזה נוגד את חוקת ארצות הברית, ואת החוקה של קליפורניה, ו1,001 דברים כאלה. יהיה סיפור עם איראן, לא משנה מה. איראן במונדיאל זה סיפור תמיד, סיפור טוב, סיפור מרגש, סיפור קשה גם, וכולם ינסו לנצל את זה לטובתם. גם משטר האייתוללות ינסה להשתמש בזה לטובתם. כבר ראינו את זה במשחקי הידידות של איראן בסוף מרץ. אם אתה זוכר, היה כמובן בתחילת המלחמה, היה את האירוע הזה בבית הספר לבנות, במינב, שנהרגו שם 130 תלמידות, שבהתחלה אמרו שזה רחפן איראני שנפל, או משהו שלא עבד, או זה וזה וזה, היו הרבה גרסאות, בסוף התברר שזה באמת טיל אמריקני, אז למשחקי הידידות במרץ, הם עלו ושרו את ההמנון, כשכל השחקנים מחזיקים ילקוטים של בית ספר. כן, זה מופיע המון בקריקטורות גם. כן, אז לא מן הנמנע שיהיו מחוות כאלה, והפיק עשוי להגיע, אם איראן תחווה מונדיאל, בוא נגיד, מעל התחזיות, אבל לא בהרבה. הבית שלהם עם ניו זילנד, מצרים ובלגיה הוא בית אפשרי לחלוטין לנבחרת כמו איראן. באמת שיכול להיות מצב שאיראן תשחק מול ארצות הברית ב3 ביולי, בדלס, טקסס, ערב יום העצמאות, ה-250 של ארצות הברית. ואני חושב שאנחנו, אתה יודע, הספר הזה שנכתב פה בחודשים האחרונים, הולך להגיע לפרק השיא שלו, וזה הולך להיות פשוט מרתק. אנחנו מגיעים, מה שנקרא, לשעות הפריים טיים, אז כבר עולים. סתם, נגעת בעניין הזה של משחק הגאווה והכל, אחד הדברים המעניינים זה שבקטר 22, המארחת אסרה על סמלי גאווה, ופיפה גיבתה אותם. ואמרה, חבר'ה, מה שנקרא, בואו נכבד את המארחים. ב-2026, העיר המארחת כופה את הערכים הליברליים על אותן מדינות שמרניות. צריך לזכור, אגב, לא רק באיראן אסור להראות סממני גאווה כמובן, גם מצרים שמרנית מאוד. בוודאי. ואתה יודע מה המסקנה מזה, אני אומר?
לא צריך לכפות על אף אחד שום דבר. אל תכפו, לא על אלה ולא על אלה, אבל זה בוודאי יהיה משהו מעניין. אתה יודע, זה קצת כמו, אתה יודע, בקטר, כשמסי הניף את הגביע, אז אבן תמים שם עליו את הבישט. כן. והגל ביקורת מאוד גדול, אגב, גם שלי, אני מאוד לא אהבתי את זה. למה לא? כי חשבתי שהנפת הגביע העולמי הוא רגע קדוש מבחינת הספורט, שהוא כדורגל, ולא צריך להכניס אליו עוד דברים. והנה, גם פה, אז כמו שאתה אומר, המארגנים כאילו מכניסים את האג'נדה שלהם, והופכים את האירוע למשהו מסוים, אז זה מעניין, וזה עוד משהו, אתה יודע, דיברנו על זה בפרק הקודם, ההתנגשות הזאת בין מזרח למערב, כן. בין האסלאם למערב, או בין שמרנות לליברליזם, שזה מקבל ביטוי בכדורגל, אז זה מרתק, וזה מעניין. אז אנחנו ממשיכים עם עוד נבחרת שיעית, נבחרת האריות של שני הנערות, נערות הפרת והחידקל, נבחרת עיראק. בערבית אלו סוד אל-רפידין. אז נבחרת האריות שני הנערות חוזרת אחרי 4 עשורים של היעדרות, אז הם עולים רשמית למונדיאל תוך כדי המלחמה, מה שנקרא שהגעת הארי, ניצחון כשעיראק עצמה תחת אש בין טהרן לוושינגטון, בפרק החגיגות של 100 שעשיתי, אז רונן זיידל אפילו אמר שעיראק, יש ירי, בתוך עיראק יש ירי גם אמריקני, גם איראני, גם באמת בלגן מאוד גדול, כמובן כל זה ברקע העובדה שעיראק משחקים בארצות הברית, אפילו ראיתי אגב שבהקשר השני שדיברנו על זה, ראיתי שאלי אל-חמדי אמר שהוא לא יודע איך הוא יחגוג אם הוא יכבוש שער בגביע העולם, כי בעצם זה ימים של אבל, אבל בואו רגע ניקח צעד אחורה. איך באמת מדינה, אני יודע, זכור לי שעשית על זה פרק בזמנו בשער, כן. איך מדינה באמת, כל כך במצב בעייתי, מדינה שסועה, חצי מתפקד במקרה הטוב, איך בעצם המקום הזה של הנבחרת, או איך מדברים כרגע על העלייה למונדיאל, על הדרך שהיא עושה, וכמובן בתוך המשחק עצמו. כן, קודם כל עיראק וכדורגל זה סיפור אהבה. עיראקים אוהבים לקרוא לעצמם ברזיל של אסיה. אוי, נפלא. אין לזה באמת הצדקה גדולה מבחינת ניצחונות. כן, תארים ודברים כאלה, אבל בהחלט מבחינת התשוקה לכדורגל, האהבה למשחק והשחקנים שיוצאים מתנאים לא תנאים, יש דמיון מסוים. ותראה, הסיפור הזה של עיראק במונדיאל הזה, הנוכחי, הוא עצום. חוזרים אחרי 40 שנה, ששם הם כבשו את השער הבודד שלהם, את המוטלה שפיגלר שלהם, את המוטלה שלהם. אחמד ראדי, שכבש את השער, באצטדיון בטולוקה, אגב, אותו אצטדיון כמו מוטלה שפיגלר. אז זה כבר אירוע לכשעצמו, כי העיראקים חולים על כדורגל. וגם המדינה השבורה הזאת, ובאמת שבורה, ומשוסעת, וכל הזמן יש ערבים, נגד קורדים, סונים, מולשים, יש לך טורקמנים ויזידים, ומה שאתה לא רוצה, ונוצרים, והכל סלט אחד שלם, והמקום היחיד שהאנשים האלה מתאחדים, זה באמת כשהנבחרת העיראקית משחקת, והסיפור אולי הכי גדול והכי מפורסם בנבחרת עיראק, זה גביע אסיה 2007, ששם באמצע מלחמת האזרחים, אתה יודע, אחרי 4 שנים שהאמריקאים נמצאים, שנה אחרי שסדאם חוסיין נפל, והכאוס חוגג ומשתולל, ויש פיגועים בבגדד של 100 הרוגים, יש נבחרת שמשחקת בצד השני של אסיה, בדרום מזרח אסיה, ובעצם הצליחה להביא את גביע אסיה הראשון כנגד כל הסיכויים, סיפור מטורף, באמת עשינו על זה פרק מאוד מושקע בשער. אז עיראק עד היום בעצם היא חיה על האתוס הזה, כן. של הנבחרת בעצם כמקום היחיד בחיים העיראקים, שזה אפשרי. שזה אפשרי לחיות ביחד, שזה אפשרי לחשוב על עיראק כמדינה נורמלית, כדי לחשוב על העם העיראקי כעם ככל העמים, ואתה יודע, אני חושב שהסיפור הכי חזק על עיראק, מעבר לזה שהיא הוגרלה לבית אכזרי מאוד. מה מצבה? היא משחקת בבית עם צרפת, סנגל ונורווגיה. אז הסיכוי שלה לעשות משהו במונדיאל הזה הוא לא גבוה, אם יכבשו שער נוסף, אז זה יהיה הישג גדול. אבל זו נבחרת שעשתה את המסע הכי ארוך למונדיאל הזה, 21 משחקים, אף נבחרת לא שיחקה יותר משחקים מוקדמות כמו עיראק, הם התחילו בסיבוב השני של אסיה, עשו את הסיבוב השלישי, פלייאוף אסיאטי, פלייאוף בין יבשתי, סליחה, סיבוב שני, סיבוב שלישי, סיבוב רביעי, פלייאוף אסיאטי ופלייאוף בין יבשתי כדי להגיע. מה מייחד את זה שפתאום הם היו צריכים כל כך הרבה משחקים?
פשוט המונדיאל גדל, יש יותר נציגויות לאסיה, והם גם השתחלו מתוך הפלייאוף הבין יבשתי, כאילו מהאקסטרה של האקסטרה, הם השתחלו, והם הנבחרת שעשתה את המסע הכי ארוך בעצם לאירוע, זה כמעט 3 שנים, שזה מדהים. והכוכב של הנבחרת הזו, יש לו סיפור אדיר, איימן חוסיין, החלוץ, אבא שלו נרצח על ידי אל-קאידה ב-2007, ואחיו נרצח על ידי דאעש ב-2013. והוא במקור מקירקוק. שהיא עיר קורדית. עיר קורדית, ומקום שדאעש השתלט עליו, ויש שם הרבה מאוד בעיות. אז במובן הזה יש לך איזשהו בן אדם, איזשהו פרוטגוניסט, שהוא מייצג את כל מה שדיברנו עכשיו על עיראק, כן. בתוך הכדורגל, ואני חושב שבאמת, אם בטעות עיראק תשים גול במונדיאל הזה, זה יהיה האיש, וזה יהיה הסיפור, וזה יהיה סיפור ענק, יחד עם, סתם תדמיין את התמונה הבאה. נבחרת עיראק על מעבורת, מפליגה מתחת לפסל החירות בניו יורק, כ-23 שנה אחרי הפלישה האמריקאית לעיראק, 20 שנה מאז שחוסל סדאם חוסיין. אתה יודע, אם זה לא ביטוי לרזיליאנס ולעמידות, ובסוף הכל מסתדר, אני לא יודע מה כן. כן, וואו. כל שלב שעלינו היו קריקטורות יותר מדויקות, ואחת הנבחרות היא כמובן נבחרת האריות, כן? מרוקו. אריות האטלס. ודיברנו כבר בפרק הקודם, כן, שמדינת כדורגל, יש לנו את אקדמית מוחמד השישי, שהוקמה בצו מלכותי, פנימייה, כן, עשרות מגרשים, ילדים מצטיינים. היא כמובן עתידה לקחת חלק ברוח מונדיאל 2030, ביחד עם ספרד ופורטוגל, הגיעה לחצי גמר להפתעת רבים, כן, ב-2022 בקטר, זכתה בעוד כמה וכמה תחרויות לאחרונה בכמה גילים, וכמובן יש לנו את גמר גביע האומות של אפריקה, שהם בעצם הפסידו ואז ניצחו, נכון. כלומר ניצחון טכני. איך אתה רואה את ההתפתחות באמת של המרוקאים, לפחות מאז, אני רוצה להגיד מאז ההקלטה האחרונה, אבל בוא נגיד מגביע העולם האחרון, איפה שרוב המאזינים פגשו אותם פעם האחרונה, למצב שלנו היום. כן, בעצם מה שקרה בגביע העולם האחרון, כולם חשבו שזה איזשהו פיק, אבל זו בעצם הייתה רק ההתחלה. כן. מאז הם זכו במונדיאליטו, באליפות העולם עד גיל 20, אחרי שהם ניצחו בגמר את ארגנטינה, 2-0. זה הגמר אחרי שהדור וחלק מהשחקנים שיהיו כבר במונדיאל הזה, הם מאוד מאוד מוכשרים ברמה עולמית. אני חושב שקראו להם עוד הרבה דברים חשובים. הם אירחו את גביע אפריקה, כמו שאמרת, הם בנו אצטדיונים חדשים, הם החליפו מאמן, הם באים עם מאמן חדש, זה כבר לא וליד רגרגי, זה מוחמד וואבי, שאגב יש לו סיפור מרתק, הוא התחיל את הקריירה שלו כמאמן במכבי בריסל. מכבי בריסל, תסביר. יש קבוצה כזאת, מכבי בריסל, והוא, מוחמד וואבי, הוא מרוקאי בלגי, הוא נולד בבלגיה, ואת קריירת האימון שלו הוא התחיל בקבוצת מכבי בריסל, הוא אימן שם מספר שנים. לא, על מכבי קשור איכשהו ליהדות? כן, תנועת מכבי. תנועת מכבי העולמית. יש מועדון כזה, מכבי בריסל, בליגות הנמוכות בבלגיה, ושם הוא התחיל, שזה סיפור אדיר. והוא מאמן מצוין, הוא מי שאימן את הנבחרת עד גיל 20 שלהם לזכייה בגביע העולם לנבחרות צעירות. והם באים עם פחות כוכבים שחושבים את עצמם, נראה לי, כמו שהיה ב-2022, שעדיין היה שם חכים זיאש, וחבר'ה כאלה שרואים את עצמם טיפה מעל הקולקטיב, הם באמת נבחרת מגובשת. יש להם בית לא קל, אפשרי אבל, עם ברזיל, סקוטלנד והאיטי. אוקיי. הם לגמרי בתמונת אחד משני המקומות הראשונים. והם נבחרת מעולה, קשוחה מאוד. ואני חושב שהם רק התחזקו מהמונדיאל החולף. עכשיו השאלה, האם יכולים לשחזר, או אפילו ללכת יותר רחוק, אני לא בטוח. אני חושב שמבחינתם רבע גמר מונדיאל יהיה הישג יפה מאוד. זאת אומרת, 2 מונדיאלים ברציפות, להגיע לשלבים המאוחרים של הטורניר, זה יהיה מדהים. בטח לקראת מונדיאל ביתי, שהגמר אמור להיערך בקזבלנקה. אוי, נפלא, בדיוק דיברנו על הפרק הקודם, ולא היינו סגורים על זה. כן, הגמר אמור להיערך באצטדיון חדש שיבנה בקזבלנקה, עם 115,000 מקומות, זה המטרה, זה החלום. ותראה, המרוקאים והכתר המרוקאים משתמש בכדורגל, גם בשביל להניע איזשהו שינוי, לשפר את התדמית של מרוקו כלפי העולם, לספק למקומיים סוג של לחם ושעשועים, וקצת להסתיר את הבעיות האחרות של המדינה הזאת, בחינוך, בשירותים רפואיים, שהמצב שם רע מאוד,
וקצת לפני גביע אפריקה האחרון התחילו שם מחאות סביב העניין הזה, אחרי שאישה הגיעה לבית חולים ומתה למעשה בחדר מיון, בגלל שלא ניגש אליה רופא אחרי המון זמן, וזה הוציא הרבה מאוד אנשים צעירים לרחובות, והפגנות כך שמהר מאוד דיכאו אותם, בסוף מרוקו, אתה יודע, זה ממלכה. כן. וזה לא בדיוק דמוקרטיה שאפשר להגיד כל מה שאתה חושב. אז יש לזה צדדים מאוד יפים, וגם את ההשקעה ואת הפיתוח שלהם של הכדורגל רואים בכל העולם הערבי. אפילו יש נבחרת במונדיאל הנוכחי שנהנית מזה מאוד. ירדן, שיש לה את המאמן המרוקאי ג'מאל סלאמי, שגם הוא תוצר של האקדמיה של מוחמד סאדיס למאמנים. אז אתה רואה שהפיתוח המרוקאי גם נותן, אתה יודע, יש לו עדבות. כן. זה עשינו בהרחבה, יש על זה בפרק 5 של שער העונה, על מרוקו וממלכת הכדורגל וטירוף הכדורגל הערבי, ובאמת מה שהכותרת הגדולה שיצאנו איתה מהפרק הזה, זה באמת החיבור ההולך והמתהדק הזה של העולם הערבי עם הכדורגל, אז מרוקו היא מהחלוצים של התופעה הזאת, בלי שום ספק. ונבחרת חזקה מאוד, עם ברהים דיאז ואיוב אל-קעבי וסייברי, אחד השחקנים הכי טובים בליגה ההולנדית, ואשרף חכימי, המגן הימני הטוב בעולם, ויסין בונו, אחד השערים הטובים בעולם, ובאמת דור מאוד מאוד מוכשר, מאוד ממושמע, ונבחרת שיהיה קשה מאוד לכל נבחרת בטורניר הזה לשחק מולה, בלי יוצא מן הכלל. כן. אתה יודע שבפרק הקודם דיברנו על כדורגל, נקרא לזה שדה מרכזי לייצוג של זהויות ודעות ועמים ותופעות אנושיות, ומי שעוקב אחריך בכלל ואחרי שער, באמת אני חושב שמקבל איזה תבלין מיוחד ככה להכרת הכדורגל. אבל אם נסתכל באמת על מפת השחקנים במונדיאלים האחרונים, אנחנו רואים אין תנועת מלקחיים סביב סוגיית הזהות והלאומיות. מצד אחד אנחנו רואים מדינות במפרץ, איחוד האמירויות, קטר, שמייבאות כישרון זר ומאזרחות שחקנים בלי שום קשר דם, רק כדי לקנות הצלחה ספורטיבית מהירה. ברור לי שדיברו על זה רבות, בטח זה יהיה במונדיאל של 22. אבל מצד שני, שזה לא פחות מעניין, אנחנו רואים תמונת מראה באירופה, כן? שחקנים ממוצא מזרח תיכוני, צפון אפריקאי. אני חושב שדמות הדגל יהיה למין ימל בספרד, נזכיר, אבא שלו מרוקאי, אמא שלו מגיני המשוונית, או שחקנים ממוצא טורקי בגרמניה, כן, הם הופכים פתאום לסמל לאומי והפנים של מעצמות אירופה. אז איך באמת הדינמיקה הכפולה הזאת משפיעה בעיניך על הכדורגל והתרבות, ולא פחות מזה, איך הרחוב ברבת, כן, מרוקו, אנקרה וטורקיה, תופס את זה שהכישרון הגדול ביותר שלהם, מצעיד קדימה את האימפריות של אירופה. תראה, זה עובד לשני הכיוונים. אתה יודע, מרוקו, גם על זה דיברנו בפרק בשער, זה שהם כמעט הצליחו לחטוף את למין ימל לספרד. כן. ויש מאבק, ויש סקאוטינג, ומרוקו היא שחקן מאוד חזק, סתם בשביל לסבר לך את האוזן. מונדיאל 2018 ברוסיה. כן. 51 שחקנים בטורניר הזה, בכל הנבחרות, נולדו בפריז או בפרברים שלה. וצרפת מנצחת במונדיאל הזה, נכון? צרפת זוכה במונדיאל הזה. לא, אני רק אגיד לך סוגריים, אני זוכר רגע אחרי המונדיאל, יש קריקטורה של מחמוד ריפאי, שבחור ירדני, ורואים כאילו, אני מקווה שאני מתאר את זה נכון, אבל אונייה כזאת של פליטים מגיעה, לא זוכר מאיפה, ומחזיקים את גביע העולם בכדורגל, רמז לכך שזה נבחרת של... אז יפה, אבל לא כולם היו בנבחרת צרפת. נכון. אתה מבין? אז זאת אומרת כבר במונדיאל 2018 למעשה, סגלים של שני נבחרות מלאות היה אפשר להרכיב מהאנשים שהם בעצם נולדו במקום מסוים, אבל לאו דווקא בהכרח מייצגים את המדינה הזאת. עכשיו, זה תודות לחוקים של פיפה, שאם אפילו זה הולך עד הסבתא והסבא, נולד במקום מסוים, ולא הופעת עבור נבחרת לאומית אחרת, או הנבחרת הלאומית של המקום שנולדת בו, בהתאם לפרוצדורה כזו או אחרת, אתה יכול לעבור ולייצג את הנבחרת הזו. וזו תופעה שמתגברת, כי בעצם ההתאחדויות צריכות לעשות סקאוטינג, וצריכות להתחיל להילחם על כישרונות זמינים, ומרוקו עושה את זה יפה מאוד, ואז ברגע שלצורך העניין שחקן כזה, כמו ברהים דיאז נגיד, שחיכה כל החיים לנבחרת ספרד הבוגרת, ואפילו הופיע במדעי פעמיים, במשחקי ידידות, אבל לא קיבל זימון למשחק רשמי ולטורניר, דחה את המרוקאים, דחה. בסוף, ווליד רגרגי, המאמן לשעבר, מה שנעל אותו, הצליח לשכנע אותו, וברגע שהוא עשה את הדבר הזה, הוא לא מדבר ערבית.
הוא לא דובר מילה ערבית. ברגע שהוא עשה את זה, אז מבחינת המרוקאים הוא מרוקאי לכל דבר ועניין, ואולי אפילו יותר כי הוא מרוקאי מבחירה. כן. הוא בחר להצטרף אלינו, הוא בחר להיות הפנים של הפרויקט הזה, הוא בחר לייצג אותנו. מקבלים אהבה מאוד גדולה, אלא אם כן, מפסידים, או, כמו במקרה של ברהים, מחמיצים פנדל ברגע מאוד קריטי, כמו בגמר גביע אפריקה לאומות, ואז בקונסטלציה מסוימת הוא יכול להפוך להיות אפילו שעיר לעזאזל. כן. ואז אני לוקח את זה לשאלה שלך, איך הרחוב מגיב לזה ששחקן זה מייצג את צרפת או משהו כזה. אז אתה יודע, יש בזה המון אלמנטים. לרוב, אתה יודע, אם נגיד צרפת, ספרד וזה, אז בסדר. אז אם הוא נולד במקומות האלה, שייצג אותם. אם הוא היה מרגיש מרוקאי או מרגיש אלג'יראי ומשהו אחר, אבל אם הוא לא, אז שילך וישחק איפה שהנבחרת שקוראת לו, ושהוא רוצה לשחק בה. זה לגמרי הגיוני, וזה כבר לגמרי בשיח, ששחקנים יעדיפו את הנבחרת היותר גדולה, אפילו לא שופטים אותם על זה. אבל, כאילו, העניין הזה שבאמת הם יכולים להפוך להיות צעירים לעזאזל, מאוד מהר גם בנבחרות האלה, ואנחנו זוכרים את זה מצוין עם קרים בנזמה, למשל. כן. שגם עליו עשינו פרק בשער, ועל כל המורכבות הזאת של להיות אלג'יראי, בצרפת, ולהיות אלג'יראי בנבחרת צרפת, ואתה יודע, אחד הדברים הכי מטורפים, זינדין זידן הגדול, במונדיאל הקרוב, הבן שלו, לוקה זידן, הוא השוער של נבחרת אלג'יריה. פשוט אדיר. אבל אתה חושב שהוא לא יתקבל לצרפת, או שהוא... כן, לא היה לו סיכוי לשחק כדורגל נבחרות אם הוא לא היה הולך לאלג'יריה, הוא לא שוער ברמה מספיק גבוהה, הוא מספיק טוב בשביל אלג'יריה. והנה, הוא במונדיאל. אתה מבין? אז בדיוק. זה מתקבל בהערצה, ותמיד יש את הפתח הזה שצריך להיזהר איתו, שאתה מכיר איך מסות אוזיל, הגרמני-טורקי ששיחק בגרמניה בעשור הקודם, לקח את המונדיאל ב-2014, טבע את המשפט בפרפרזה על דרייפוס, כשמנצחים אני גרמני, כשמפסידים אני טורקי. כן, שהוא לדעתי גם פגש את ארדואן, נכון? נכון. זה עניין שם. זה לא שהוא רק רחוק, הוא לפגוש את נשיא המדינה. לא, הוא לאומן טורקי. כן. חד משמעי. עכשיו, עוד מדינה שבאמת חוותה את שאגת הארי על בשרה, היא כמובן הממלכה הסעודית, שאם יש שיגידו שהיא אלופת העולם האמיתית, כן, היא ניצחה את ארגנטינה כמובן, שזכתה. וכמו שאמרנו גם אז, בפרק הקודם, כן, מדינת כדורגל הרבה לפני ההשקעות הגדולות שהובילו בין השאר להבאתו של קריסטיאנו רונלדו, שמברוק זכה סוף סוף בתואר. עם אל-נאסר. כן, בסעודיה. כחלק מחזון 2030, יערכו את מונדיאל 2034, רק נגיד, סוף סוף יהיה מונדיאל רק במדינה אחת, אחרי פעמיים 3 מדינות. זה עסק יקר מאוד. דיברנו על זה בפרק הקודם שהייתי אצלך. כן. זה הולך למקום של אי אפשר לממן כזה דבר, ורק מדינות כמו סעודיה או קטר יוכלו לממן אירועים בסדר גודל הזה, ולכן, אתה יודע, אני חושב שגם אחרי סעודיה ייקח זמן שנראה מונדיאל משוחק רק במדינה אחת. כן. עכשיו, אנחנו יודעים שבעקבות התקיפות האיראניות והשינויים האזוריים, יש דיבורים, אני ראיתי את זה אצלך, שסעודיה עושה חישוב מחדש של ההשקעות הגדולות שלה בספורט או בכדורגל בכלל, האם אנחנו באמת מצפים לאיזה שינוי ביחס, שינוי באיך שנראית ההכנות למונדיאל 2030, אולי הכסף הגדול יצטמק, ומילה כמובן על המונדיאל, סתם ברחתי למונדיאל הבא. אז כן, קודם כל, רק נעשה את ההפרדה, יש את חזון 2030, שזה דבר אחד, ויש את מונדיאל 2034. כן, כן. שזה יהיה הדובדבן על הקצפת, אחרי שחזון 2030 יוגשם. כן. אז תראה, יש שינוי. קרן העושר הציבורית הסעודית משנה את הפוקוס שלה לשנים הקרובות, ל-2026 עד 2030. הם הוציאו הצהרה כזאת, הם עושים את זה אחת ל4 שנים. בהצהרה הקודמת ספורט היה משהו מרכזי מאוד, ובהצהרה הנוכחית ספורט לא מופיע בכלל. וואו. ולמה? אז כמובן, חנון שכמוני צללתי לנושא הזה, וניסיתי לברר למה, ואחת הסיבות זה העובדה שהסעודים, בעקבות גם הניסיון הנוכחי שלהם, עם 3 שנים שהם השקיעו מאות מיליונים בליגה המקומית, בניסיון למשוך כוכבים גדולים מקריסטיאנו רונלדו ומטה, בשכר לא הגיוני, אתה יודע, התקציב של מדינות אפריקאיות לעונה, כן. הבינו שהם צריכים לסנף את הכדורגל תחת תרבות ובידור.
ולא כספורט. מה ההבדל? כאילו, מה החידוד פה בעצם? זה מאוד שונה מאיך שקטר עשו, נגיד. קטר הלכו על תעשיית ספורט. תנופת בניית סטדיונים, תנופת רפואת ספורט, אקדמיה מטורפת, אספייר, אם אתה זוכר את השם הזה, משהו שהפכו להיות מותגים עולמיים, וזה חלק היה מהמודל הכלכלי של ההשקעה הזאת. ברור שזה לא רק לפוצץ כסף. כן. זה לייצר איזושהי יחידה ססטיינבילית שגם יש לה חשיבות בעולם הכדורגל, וקטר מאוד הצליחו. קטר היום זה כנראה שוב, הב הכדורגל מבחינת התנאים ומה שהוא מספק, מספר אחד בעולם. אפילו השבוע ראיתי ג'אן אינפנטינו אומר איפשהו, הלוואי שהייתי יכול לעשות עוד 10 מונדיאלים בקטר, כי זה פשוט המקום המושלם לארגן את האירוע הזה. כן. אבל הסעודים מסתכלים ומבינים כזה דבר. הם כנראה, בגלל הגודל של המדינה, בגלל האופי השונה גם של האנשים, הם גם ראו מה לא עבד לקטרים, למשל, הצלחה מקצועית בכדורגל. זה ממש לא עזר להם. הם רוצים לעשות את זה בצורה אחרת. אז הם עכשיו נכנסים לשלב של אחרי ההשקעה הגדולה הראשונית, שמשכה את העיניים של כל העולם לסעודיה, לראות שקורה שם משהו בכדורגל, להגדיל את כמות הצפיות, להגדיל את השם, להגדיל את זה, לחזק את המותג. עכשיו הם יתחילו להחתים שחקנים טיפה יותר צעירים, קצת פחות מה שנקרא טיר 1, טיר 2, וזה משהו שיכול מאוד לחזק את הליגות האירופאיות, ואולי לייצר להם דווקא שיתופי פעולה עם מועדונים אירופאים. נגיד להשאיל שחקנים בדיוק. וכאלה. ולהפוך להיות יותר איזה במה כזה מקפצה לה. כי הם רואים מה האמריקאים עושים עם ה-MLS, ובסוף זאת החרוץ, זה סעודיה מול ארצות הברית, גם על זה דיברנו בפרק הקודם. מין מלחמה קרה, שקטה או לא שקטה, על העתיד של עולם הכדורגל. אז הסעודים במובן הזה מגיעים למונדיאל הזה לא בפורמה טובה, על אף ההשקעה הגדולה בליגה שלהם, וזה שיותר אנשים יודעים שמשחקים בסעודיה כדורגל, אבל כשאתה חושב על זה, אז השחקנים המקומיים המובילים משחקים הרבה פחות דקות משמעותיות ממקודם, כי הליגה מפורקת בזרים ברמה הכי גבוהה בעולם. כן. המאמן גם מוחלף, אגב, המאמן סעודיה זה יורגוס דוניס, שאימן את מכבי תל אביב לפני מספר שנים, אז הוא הולך להיות המאמן במקום הרווה רנר הצרפתי שפוטר, ואין באמת שחקן סעודי שאתה יכול להגיד, זה הדבר הגדול הבא, או זה המוכשר, השחקן היחיד שהוא כזה, זה סלם אלדוסרי, הוא יהיה בן 35 במונדיאל הזה, הוא מי שכבש את הגול המדהים מול ארגנטינה, וגם בישל, והוא באמת שחקן נהדר, אבל הוא כבר איש מבוגר מפה לשם, במונחים של כדורגל, 35. אז לסעודיה חסרה בשורה, של מה באמת, מה השלב הבא, ואיך הוא ייראה. אבל, בגלל שהדגש של קרן העושר שם, זה בידור, תיירות, וטיולים, וסייטסינג, ודברים כאלה, הקמת ערים חדשות, ודברים כאלה, יכול להיות שהפוקוס קצת משתנה. אבל אולי זה יעזור להם באמת להתכונן למונדיאל שהם מארחים יותר טוב, לבנות את הערים שהם יבנו סביב האצטדיונים החדשים יותר טוב, לשפר את התשתיות הקיימות. בסוף סעודיה זה מדינה גדולה, יש שם קרוב ל-40 מיליון בני אדם, אם לא יותר, 37 מיליון אזרחים, אבל עוד מלא אנשים חסרי זהות שמסתובבים מסודן ועד עיראק, אז כאילו, אני חושב שהם עושים בשכל, ותשמע, יש להם בית כל כך קשה, ספרד, אורוגוואי, זה מפלצות כדורגל, קאבו ורדה, שמגיעה להופעה ראשונה, אבל רוב השחקנים מגיעים מהליגה הפורטוגלית. זה משימה כמעט בלתי אפשרית, אבל ראינו מול ארגנטינה, אין דבר כזה בלתי אפשרי שמדברים על סעודיה. רגע לפני שאנחנו ממשיכים, אני מזמין אתכם לעקוב אחריי בכל מדיה. יוטיוב, טלגרם, אינסטגרם, פייסבוק ואפילו טיק טוק. זה גם זמן טוב להזכיר לכם להמליץ עליי לרכזי התרבות, או אנשי כוח אדם, או מי שאחראי אצלכם לאירועים או הרצאות, ולהזמין אותי להרצאות על המזרח התיכון בשפת הקריקטורות, ולא רק. אני אשמח כתמיד לא רק לתגובות ושיתופים, אלא גם להערות ושאלות על הפרק הזה, ועל פרקים אחרים שהיו, או נושאים או אורחים שתרצו שיבואו לפודקאסט, וכמובן לא לשכוח לדרג את הפודקאסט הכי גבוה שאפשר, כדי שעוד אנשים יוכלו להצטרף על הקהילה הגדלה. יאללה, בוא נמשיך. לפני פחות משנתיים הקלטנו את הפרק הקודם שלנו, ואז הכרזת שמוחמד סלאח הוא הכדורגלן הטוב ביותר בעולם. בינתיים הוא הודיע שהוא עוזב את ליברפול, מה שנראה מהבנתי הדלה לירידה גם באיכות הכדורגל שלו, אתה מוזמן כמובן להתייחס, וזה נראה שגם עבורו, כמו מסי ורונלדו, זה הריקוד האחרון על הבמה המרכזית. מה הסיכוי בעיניך האמת של סלאח להביא למצרים את הניצחון הראשון בתולדותיה במונדיאל? ומי עוד כדאי שנשים לב אצל נבחרת הפרעונים? כן, אז תראה, סלאח זה סיפור גדול.
זה שחקן שהוא, כן, הוא עוזב את ליברפול, אבל באמת מה שהוא עשה במועדון הזה, ומה שהוא עשה בכדורגל האנגלי, ובכדורגל האירופאי, אני לא חושב שאנחנו נראה בקרוב איזשהו שחקן, מה שנקרא מהשכונה שלנו, מהעולם הערבי, עושה דברים כאלה. דיברת בפרק הקודם, נגיד, על זה שהיה איזו ירידה באסלאמופוביה, אבל איזה השפעה, אני כאילו אלך לשאלה תמימה, כדורגלן, אז הוא משחק כדורגל, מבקיע גולים וזוכים באליפויות. לא, אני מגזים. כן, כן, ברור. אז העניין הוא שסלאח היה צומת להרבה מאוד דברים. בכוונה או שלא בכוונה, אבל עצם העובדה שהוא היה נוהג לחגוג את השערים שלו עם תפילת סוג'וד, כן, על קר הדשא בדיוק, ושזה איזשהו משהו שהפך להיות סימן הכר שלו, סימן הכר של מועדון הכדורגל ליברפול. כן. והשירים של האוהדים שם, if it's good enough for you, it's good enough for you, if score another two, I'll be Muslim too. אז נכון, זה בדיחה, ואוהדי כדורגל כאילו הם צוחקים על המון דברים כאלה, אבל זה הגיע באיזושהי תקופה שבאמת הייתה איזושהי פתיחות כזאת, ובאמת מחקרים שעשו בסטנפורד הראו שכשסלאח כובש שערים יש הרבה פחות מה שנקרא hate speech ברשת כלפי מוסלמים ובטח כלפה, ויש דרכים לנטר את זה. אנחנו כאמור בעולם אחר, סלאח כבר לא ביכולת הכי טובה שלו, הוא כבר מה שנקרא יורד מגדולתו גם בכמות השערים והבישולים שהוא מנפק לקבוצה, ובליברפול החליטו לא לחדש את החוזה שלו, וזה בסדר. הוא מגיע עם חצי קוף על הגב. למה? סלאח לקח את מצרים לשני מונדיאלים. מצרים בסך הכל השתתפה ב4 בכל ההיסטוריה שלה. אבל באפריקה היא מלכת הטורניר של גביע אפריקה לאומות עם 7 זכיות. אבל סלאח עדיין לא הצליח להביא למצרים גביע אפריקה 1. וזה משהו שככה מאוד באוכריו בתוך מצרים. אתה יודע, מבין הפינות האלה שכועסים על סלאח, זה שהוא מעלה עץ אשוח בחג המולד, כן. וזה שהוא לא היה מספיק ביקורתי כלפי ישראל, מאז תחילת המלחמה, מאז 7 באוקטובר, כן. אחרי שפעם אחת הוא כביכול היה, אבל לא באמת, אתה זוכר את הביקור שלו עם באזל בארץ. כן. אנשים היום שאנחנו רואים את איך שכדורגלנים בעולם מתבטאים, ואיזה מחוות הם עושים לטובת הפלסטינים, לעומת מה שסלאח עשה לפני עשור וקצת, זה בדיחה. כן. כאילו, מדובר בבן אדם שאני חושב שהוא מאוד מאוד מאופק ומאוזן, גם אם הוא לא אוהב ישראל, הוא בוודאי לא מראה את זה, הוא בוודאי לא מחצין את זה ולא מקצין את זה. אבל יש עליו אחריות מסוימת, וכמו שדיברנו על איראן, שיש לה סיכוי לא רע לעשות משהו מיוחד במונדיאל הזה, אז גם למצרים יש סיכוי לעשות משהו לא רע במונדיאל הזה. הם מחפשים ניצחון ראשון במונדיאלים. מעולם לא ניצחו משחק כדורגל במונדיאל. ויש להם סיכוי לעשות את זה עם ניו זילנד, עם איראן, עם בלגיה, הכל דואבל, הכל אפשרי. גם הם מסובכים עם העניין הזה של משחק הגאווה. חוץ ממנו, אחת ההפתעות הגדולות בסגל היה זה שלא קראו לה חלוץ מוחמד מוסטפא מננט הצרפתית, אבל יש שם שחקן מנצ'סטר סיטי, עומר מרמוש, זוכה לכינוי בייבי סלאח, כל מיני כאלה. יש את מחמוד טרזגה, שזה הכינוי שלו, זה על שם טרזגה הצרפתי, בגלל דמיון שהיה ביניהם שהוא היה ילד. בכלל, כל עולם הכינויים בכדורגל המצרי הוא אדיר. יש מחמוד טרזגה, יש קרים נדווד, יש אובמה, יש כל מיני שמות וכינויים כאלה וכאלה. אז תראה, מצרים היא לא נבחרת מוכשרת מאוד. יש לה את סלאח כוכב יחסית מבוגר, אבל שכבר ראינו אותו במונדיאלים, הוא יודע לשחק במונדיאל. ב-2018 הוא כבש 2 שערים עבור מצרים מול רוסיה ומול סעודיה בשני הפסדים. המבחן האמיתי של סלאח יהיה בגביע אפריקה לאומות בשנה הבאה. כן. מה שעשוי להיות גביע אפריקה לאומות האחרון שלו. פה, שער למצרים, ניצחון, מצרים צריכה ניצחון בשביל להגיד לעצמה שהיא עשתה התקדמות במונדיאל הזה. אם איכשהו ישתחלו לאחד משלושת המקומות הראשונים בתצורה שלוקחת אותם לשלב הבא, זה יהיה היסטריה מטורפת. זה הצלחה מסחרת מבחינתם. אבל סלאח יודע שבסוף, לא משנה מה הוא יעשה במונדיאל הזה,
את גביע אפריקה הבא הוא צריך להביא למצרים, by hook או by crook. זה נשמע מאוד מסי 22 כזה. מאוד, כן? מאוד, מאוד. זה גם היה הסצנריו של סלאח בגביע אפריקה האחרון שהם הודחו בחצי הגמר, כן. מול סנגל. אז זה מאוד היה הסצנריו מסי כזה, אבל שוב, השחקנים סביבו באמת לא מספיק טובים, ומעבר לסיום, מגיע חמזה עבד אל קרים, שהוא חלוץ בן 19 מברצלונה ב', הוא אף פעם לא הופיע בברצלונה הראשונה, אבל הוא ככה איזה כישרון שנרכש מעל-העלי. אבל אתה יודע, הכדורגל המצרי מגיע במין תקופת מעבר כזה, זמלק זכתה באליפות השנה. כן. נתנו להם מה שנקרא. אני צוחק. לא, זה מה שהמצרים אומרים, כן. פעם בעשור נותנים לזמלק כדי להגיד שהליגה שוויונית. אגב, באופן מעניין, הכוכב הגדול שלהם ומלך השערים שלהם נולד ממש רבע שעה נסיעה מאיפה שאנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה, בעיר העתיקה, אודאי דבאג, משייח ג'רח, כן. באמת שחקן מאוד מאוד מוכשר, שהיה כמה שנים באירופה והחליט לחזור למה שנקרא לשכונה, אבל עשה את זה בגדול זמלק, ובאמת על העונה הראשונה מביא להם אליפות, ונחשב באמת לאחד השחקנים הטובים בליגה המצרית. אז אתה יודע, אולי דווקא בגלל שזה לא אליפות של הלאלי, שאיכשהו כבר באמת פעמיים מצליחה ככה לעשות עונות מג'עג'עות, גם זמלק, גם פירמידס המצרית שזכו בליגת האלופות של אפריקה בשנה שעברה, אז יכול להיות שיש איזה רוחות של שינוי, אולי נראה מצרים אחרת בטורניר הזה. עכשיו דיברת, אני אשאל רגע שאלה לנבחרת שלא עלתה, אבל דיברת על מישהו שנולד פה בירושלים, אז סתם אני ככה מחשבה שיש לי יחס לסוגיה הפלסטינית, נקרא לזה ככה, ב-22, הדגל, אני לא רוצה להגיד שהיה הכי הרבה בקטר, אתה יכול להגיד לי. כן, אתה אומר הכי הרבה בקטר. אמרתי את זה בזמן אמת במונדיאל, וגם אמרתי ב-22, משהו שהוא היום פשוט, לפעמים אני מבסוט על עצמי, על ההבחנות שלי, לפעמים פחות. בזאת אני לא מבסוט להיות מבסוט שאני צודק. כן. כי ב-2022 ראיתי את זה ואמרתי את זה, גם למצלמה כתבתי את זה. דגל פלסטין היה שם סמל אוניברסלי, כמו צ'ה גווארה, כן. בשנות ה-90. כן. אתה יודע, בקטע של כזה חופש, שוויון, חירות, כל הדברים האלה. ומתי הבנתי את זה? שראיתי אוהדים של נבחרת ארגנטינה הולכים עם דגל פלסטין, פתאום באמצע קטר. אז אתה אומר, רגע, מה הולך פה? ובאמת שאתה בתוך האצטדיון, וזה הדגל שאתה רואה בכל משחק, אצל כל הקהלים, בלי יוצא מן הכלל. לא היה קהל אחד שזה לא הונף שם. ושראיתי את זה, אני אמרתי את זה לייב, ואתה גם, אתה יודע, היו תלונות, למה אתם מראים את זה, למה אתם מצלמים את זה, אני חושב חשוב מאוד. חשוב מאוד לראות, זה המצב בעולם. כן. והיום, אחרי 7 באוקטובר, זה אפילו הרבה יותר חזק ומוגזם וגדול וטוטלי, שהיום דגל פלסטין זה כבר משהו שלקחו אותו ויצקו אליו תוכן אחר לגמרי, מה שהוא אומר לך כישראלי, ופה הזכרת את למיני ימל והכל, כן. זה בדיוק העניין הזה. רק נגיד, כשהוא זכה באליפות עם ברסלונה, אז הניף דגל פלסטין. כן, הניף דגל פלסטין על האוטובוס הרשמי של הקבוצה, בחגיגות הרשמיות, משהו שאתה יודע, בישראל זה יזע המון אנשים, וגם עשה רעש מסביב לעולם. אז זה מראה לך שבאמת גם אפשר לקחת משהו, לרוקן אותו מהתוכן, או ממה שהוא מסמל במקום מסוים בעולם, או בחוגים מסוימים בעולם, ולצקת אליו תוכן אחר, ואז לך תוכיח שאין לך אחות, אתה יודע איך זה הולך. יש שתי נבחרות, לפחות שיש להם הקשר אצלנו, שיש להם ביקור בכורה, אוזבקיסטן וירדן, ברשות אוזבקיסטן אנחנו ניתן כבוד לשכנה שלנו. מה כדאי לנו לדעת על הנבחרת הירדנית, ביקור בכורה? כן, אז קודם כל הזכרנו, המאמן הוא מאמן מרוקאי שהגיע מפס הייצור של ההצלחות המרוקאיות, מאמן מרוקאי שני כבר, אבל ירדן מגיעה כסגנית אלופת אסיה. כן. כסגנית בחניקת הגביע הערבי. הנבחרת הכי המשתפרת של מערב אסיה ואולי הכדורגל האסייתי בכלל. היא מגיעה בלי כוכב גדול מאוד של היזן אל נעימת, אבל הכוכב הכי גדול, למעשה הירדני היחיד שמשחק באחת מ5 הליגות הבכירות באירופה, זה מוסא אל-תעמרי, שהוא ממוצא הפלסטיני מאזור בית לחם, אבל היא יליד ירדן, כן. הוא משחק ברן הצרפתית, אני זכיתי לראיין אותו ב-2018, כשהוא בא לארץ עם הפועל ניקוסיה הקפריסאית, לשחק נגד הפועל באר שבע במוקדמות הליגה האירופית, שחקן מאוד מוכשר, כבר שחקן בוגר ומנהיג הנבחרת הזו,
והנבחרת הזו היא עוזרת למלך ירדן, ובעיקר ליורש העצר, גם לשפר את התדמית שלהם בעיני העם, וגם לספר את הסיפור שנראה לי מעולם לא סופר. מה זה הזהות הירדנית? מה זה הזהות של להיות ירדני? האם זה השמי? האם זה פלסטיני? האם זה אחרי ה-20 שנה האחרונות זה בכלל אומר להיות סורי? או פליט סורי שנטמע בירדן? כי מפה לשם שליש מהמדינה כמעט הם כאלה. כן. אז עוד ביטוי ועוד דוגמה לאיך הכדורגל עוזר לספר סיפור, ועוזר לעצב ולבנות איזשהו נרטיב מסוים, אז לגמרי אפשר לראות את זה בירדן הזו, שמגיעה פעם ראשונה בתולדותיה למונדיאל, זה דבר עצום, מחכים להם חיים קשים מאוד, כן? הם בבית עם ארגנטינה, אלג'יריה ואוסטריה, כן, כל דבר פרט ל3 תבוסות, אולי עם אלג'יריה יהיה איזשהו כבוד ערבי, זה חאווה כזה יפה. אם אלג'יריה תראה שהיא לא עולה, אתה אומר, או שהיא יודעת שהיא לא עולה. כן, או שבאופן כללי המשחק יהיה בקצב מהיר ויהיה אגרסיבי ואלים, אבל ירדן תרגיש יותר בנוח, כי זה יותר דומה בסגנון. אתה יודע, בכל זאת בשביל ירדנים שמשחקים באל-פייסלי או באל-וחדת או באלופה בשלוש העונות האחרונות, אל-חוסייני אירביד, לשחק פתאום מול לאו מסי, כן. במונדיאל, הרגליים באמת נהיות רגליים רועדות. ואוסטריה, שזו נבחרת אירופית לא רעה בכלל, אז אין להם יותר מדי סיכוי, אבל עצם ההשתתפות הוא הישג אדיר מבחינתם, ושוב, המטרה פה היא גדולה הרבה יותר, זה ממש בכל משחקי ההפלה של ירדן למונדיאל הזה, יורש העצר יושב ביציע עם העם, וכאילו, אתה יודע, מתחבר, והמלך חוגג את זה, ומאוד מאוד מייחצנים ודוחפים את זה. יש עוד שחקן מוכשר, אלי אזייזה, שהולך לשחק שם, וככה אולי להיות איזה שם מרענן כזה, אולי הוא כזה מאוד להטוטן עם הכדור. אבל באמת, ירדן, אתה יודע, זה אניגמה. הרבה מאוד זה מתעתע לראות קבוצות שהן חזקות באסיה, ואז הן מגיעות לבמה העולמית, ואין להן מה למכור. ראינו את זה עם קטר, נגיד, במונדיאל הקודם, שהגיעה כאלופת אסיה, ופשוט התרסקה לחלוטין, אפילו בתור מערכת, המערכת הכי חלשה בתולדות המונדיאלים. אז אני לא צופה לירדן משהו אחר, אבל אני אשמח להתבדות, ואם אל-תעמר יצליח להבקיע שער, זה סיפור גדול. עכשיו, מהרשימה ככה, אנחנו מתקרבים ככה לסיום, וסתם רשמתי לעצמי ככה בהכנות, מי המדינות שאולי כדאי לדבר עליהן. אז מי לא דיברנו? אז לא דיברנו עדיין, אלג'יריה נגענו בקטנה, טוניסיה, קטר בקטנה, טורקיה, אוזבקיסטן, סנגל, חוף השנהב מוסלמים. איפה יושב איזה סיפור לאומי, תרבותי, זהותי, כדורגל, שלדעתך אי אפשר להתעלם בפרק הזה? וואי, כולם. קודם כל, טורקיה סיפור ענק, ולא בכדי שארדואן הוא חולה כדורגל. כן. הוא היה כדורגלן בעצמו. כן. הוא עד פנרבחצ'ה גדול. כל הזמן יש עניינים עם הכדורגל הטורקי והפוליטיקה. הוא ממש הפך את ההתאחדות לכלי להפצת מסרים מאוד מאוד אנטי-ישראלים ופרו-עזתיים, וכל משתמש בהמון סימבוליקה של ירושלים במשחקי כדורגל. תסביר. כל מתיחות באל-אקצה בשנים האחרונות קיבלה איזשהו ביטוי בכדורגל הטורקי. שלטים לפני משחק שההתאחדות נותנת לשחקנים להחזיק, קודס לנה, כן, ירושלים שלנו. ובוודאי עם ההתחזקות הכלכלית של טורקיה במזרח ירושלים, דבר שאתה יודע, לא מדברים עליו כמעט, כי מעט מאוד אנשים מודעים עליו, אבל דבר שממש הולך וקורה, עם כל מיני עמותות ותרומות ופעילות, וזה שמה. טורקיה ממש לא משחררת מהנושא הזה. על כך ועוד בפרק 95 בהסקט הצנוע שלנו, כמובן. יפה, כן. אז אתה יודע, זה לגמרי מקבל ביטוי בכדורגל. ובוא, טורקיה משחקת עם ארצות הברית, ודונלד טראמפ מאוד אוהב את ארדואן. כן. יכול להיות שיהיה לנו שם איזו פגישה ביציע כזה, או אפילו על הדשא. איך תדע, זה טראמפ, הוא יכול להגיד לארדואן, בוא נבט את ביתת הפתיחה, it's my world cup, you know? כן. אז זה יכול, טורקיה תהיה סיפור, וטורקיה נבחרת מצוין, עשו רבע גמר יורו, שהם שני שחקנים מוכשרים מאוד, ארדה גולר מריאל מדריד, קנן ילדיז מיובנטוס, תראה על מה אנחנו מדברים פה, שניהם צעירים מאוד, 21, מאמן שלהם איטלקי, וינצ'נזו מונטלה, אני מכיר אותו מצוין, באמת איש כדורגל טופ, וטורקיה תהיה סיפור. טורקיה יכולה ללכת רחוק מאוד במונדיאל הזה. כן. זה אחד. אוזבקיסטן, הופעה ראשונה לנבחרת ממרכז אסיה. יש להם שחקן אחד חביב, חוסנוב,
עשינו להם פרק מאוד חמוד בשער בעונה הזו. רק נגיד, כל הפרקים שאנחנו מזכירים של שער יהיו בתוכן הפרק, פלוס קישורים רלוונטיים. כן, כן, אתם הולכים ליהנות, ובאמת יש שם סיפור אדיר. אוזבקיסטן עם פורטוגל של קריסטיאנו רונלדו, עם קולומביה ועם הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו, בית מאוד קשה. אבל מצד שני, אף פעם לא ראיתי את אוזבקיסטן משחקת מול נבחרות אירופאיות ודרום אמריקאיות ואפריקאיות, אז לך תדע מה יהיה. באמת קשה לצפות את זה. הם היו לוזרים מסורתיים, ואיכשהו הפכו להיות קצת ווינרים, אז בואו ניתן להם איזה גרייס, אולי הם יעשו משהו. סנגל, בעיניי עדיין אלופת אפריקה, למרות אולי תסביר שנייה על הגמר למי שלא... כן, אז הגמר שעה, נסעתי לשם לדווח משם, באמת, אז היה שם סיפור מטורף עם פנדל שהם לא קיבלו, לא היו מוכנים לקבל, ירדו מהמגרש, חזרו למגרש. הם זה סנגל. כן, ירדו מהמגרש, חזרו למגרש, המשחק חודש, ואז הם בערכה הם הבקיעו וניצחו 1-0 וחגגו את גביע אפריקה לאומות, אבל המרוקאים די על אוטומט הגישו ערעור על העובדה שהם ירדו מהמגרש וככה וככה, ופתאום כמעט 3 חודשים אחרי הגמר, ההתאחדות האפריקאית החליטה להעניק למרוקו את הזכייה ולהגיד שהסנגלים ירדו ליותר מרבע שעה, שזה לא עומד בתקנון, איזה פרסה כזאת שעדיין נמצאת בדיונים בבית הדין הגבוה, בקאס, בית הדין הגבוה לענייני ספורט בשוויץ. אז בעיניי הם עדיין אלופי אפריקה, הם נבחרת מאוד מאוד חזקה. יש שם שחקנים מהליגות הטובות בעולם, מן הסתם סדיו מנה, הכוכב הגדול, שמשחק עם קריסטיאנו רונלדו באל-נאסר, יגיע לטורניר אחרון לפני שהוא פורש, אבל נבחרת מאוד מאוד חזקה, שיכולה לגמרי לעשות שלבים מאוחרים. מי עוד נקבנו שם? אמרנו אוזבקיסטן, אמרנו סנגל, אמרנו טורקיה. אמרנו אלג'יריה, קטר. אלג'יריה היא עדיין עם ריאד מחרז, אבל גם עם 2 שחקנים צעירים מצוינים, ריאן אייט נורי ממנצ'סטר סיטי, איברהים מזה מבייר לברקוזן, שהוא גרמני אלג'יראי, אפרופו מה שדיברנו על זה, שחקן מאוד מוכשר שנבחרת גרמניה רצתה, ובסופו של דבר בחר באלג'יריה, בנבחרת של ההורים. אלג'יריה כאמור, צריך להגיד, יש לה היסטוריה לא רעה במונדיאלים, כן? ב-2014 הם עשו שמינית גמר, כמעט הדיחו את גרמניה. כן. ויש את חרפת חיכון, הסיפור המפורסם מ-1982, שגרמניה ואוסטריה סיכמו ביניהם על תוצאה, למרות שאלג'יריה הייתה הקבוצה הכי טובה בבית, אז הם ידעו, בגלל שאלג'יריה איבדה איזה 2 נקודות במשחק המקביל, הם ידעו את התוצאה שהן צריכות, והם שיחקו אחר כך, אז הם בעצם סגרו על טקו, וכדי להדיח את האלג'יראים, ומאז יש את החוק הזה שמחזור אחרון של שלב הבתים של מונדיאל, כל המשחקים באותה שעה. אז זה על בסיס התקדים הזה. אז הם מקבלים הזדמנות לנקום באוסטריה על חרפת חיכון, כי אוסטריה וגרמניה עשו אז יד אחת, אז יש פה גם סיפור טיפה פיקנטי שמשלב היסטוריה, ואלג'יראים נבחרת חזקה. אין מה, גם הם מאזרחים, ויש מתאזרחים, וגם הליגה המקומית משתפרת, וזה אלג'יריה. טוניסיה, תראה, טוניסיה מגיעה, זה יהיה המונדיאל השביעי שלה, ואני לא רואה אותם עושים משהו מיוחד. אני מתקשה לראות אותם מעפילים לשלב הבא, אין להם איזו בשורה גדולה. מצד שני, במונדיאל הקודם הם כן השיגו איזה רגע כזה מיוחד, הם ניצחו את צרפת 1-0. כן. בשביל טוניסאים לנצח את צרפת. היסטורית כמובן. בדיוק. אז אני חושב שעוד איזו תוצאה כזאת לא רעה, מבחינתם זה משהו שהוא, הם ישמחו ממנו, משהו שזה בתוניסיה יש עכשיו ימים של שלטון דיקטטורי מאוד מאוד נוקשה של קיי סעיד, וזה די מעניין, כי בסוף מתוניסיה בזמנו יצא האביב הערבי, ותנועה ששטפה את כל האזור והתחברה במצרים כמו אש בשדה קוצים, כולנו זוכרים את מוחמד בועזיזי, אותו רוכל בשוק שהצית עצמו על ירידת מחיר העגבניות. אז טוניסיה איכשהו תמיד פחות מעניינת, כאילו. יש שם חילופי דורות, הרבה מאוד שחקנים, זה גם הם נשענים על בני מהגרים, חניבל מג'ברי, צרפתי שבכלל גדל במנצ'סטר יונייטד, הוא יהיה הדמות המרכזית בסיפור הזה. כן, עוד כל מיני חבר'ה שנולדו בגרמניה, נולדו בצרפת, בספרד. זה מה שקורה.
זה מה שהנבחרות הן מנסות לעשות, לקחת ילדים עם שורשים טוניסאים, שלא ייצגו נבחרות גדולות יותר, אבל גדלו בכדורגל שהמדינות המפותחות יותר. זכו לחינוך טוב, מה שנקרא. בדיוק, ולהעלות את השם שלהם איכשהו. אז באמת עוד איזה ניצחון, עוד איזה שער, עוד איזה רגע, זה יעשה את זה מבחינת הטוניסאים. עכשיו, רגע לפני ככה, השאלה שאני ככה של האימורים, שהיא תהיה לפני שאתה... אימורי המשרד. כן, בדיוק. אבל לפני זה, סתם פתאום, לא תכננתי לשאול, כי כמו שאני אוהב להגיד גם כשאני בהרצאות שלי וגם בשיעורים, שישראל לא מעניינת. בואו נדבר על מזרח תיכון, למרות שכמובן אנחנו חלק מהמזרח תיכון. אבל אם כבר אנחנו שואלים, ישראל לא הייתה פעם אחת, ב-1970, הגול של מוטלה, ואני רואה את זה יותר בכדורסל, אבל גם עכשיו גם בכדורגל, שיש לנו את הנבחרת הצעירה מאוד מאוד כישרונית, מגיעה רחוק, וכשזה מגיע לבוגרים, אנחנו רואים סיכוי שישראל תשחק, אני הולך רחוק אולי, במונדיאל של ספרד, פורטוגל, מרוקו. אני אומר, עם הכישרון הקיים בישראל, נדבר כרגע. אז זהו, זו שאלה מורכבת. התשובה שמניחה את הדעת היא לא. פשוט, כי הנקודה שאתה הצגת, זה המפתח. כן. בגילאים הצעירים ישראל תמיד נותנת בראש ומצליחה, מקום רביעי, מדליית ארד במונדיאלית, אבל זה בגלל איך שמלמדים פה לשחק כדורגל. מלמדים פה לשחק כדורגל לנצח. אוקיי. לא מלמדים את היסודות של המשחק בצורה נכונה. לא מלמדים את השחקן, אתה יודע, בכל העולם, עד גיל 16, 17, לא משנה בכלל תוצאה של משחקי ילדים. חשוב שהמגן יעשה 20 פעם את הספרינט של החזרה לעמדה, ולהגיע עד לקרן, שזה תוך כדי משחק. חשוב שהוא יעביר לפחות 5 קרוסים מצד ימין למרכז הרחבה, תוך כדי תנועה. כל שחקן מקבל משימות, במטרה להפוך להיות שחקן כדורגל, שלם יותר, טוב יותר, עם יסודות ברורים יותר. זה גם מה שעובדים איתו באימונים. בישראל כל משחק זה מלחמת עולם. אתם חייבים לנצח. לא ככה מגדלים שחקני כדורגל. בגלל זה, בגילאים צעירים, אנחנו יותר נחושים, ורוצים יותר לנצח את היריבים שלנו, ואז אנחנו מקבלים כל מיני דברים מטורפים, כמו ישראל מנצחת ברזיל. כן. וגם דור מוכשר, זה חשוב, כן? ובאמת הדור של אופיר חיים ובמונדיאליטו, זה דור מאוד מאוד מוכשר, והדור שעשה חצי גמר יורו עד גיל 21 עם גיא לוזון, זה דור מאוד מוכשר, ויש לנו שחקנים מוכשרים. אוסקר גלוך, שאומנם עונה קצת פחות טובה באייקס, ענן חלילי, שעכשיו הוא על סף מעבר בעשרות מיליוני אירו, מאוניון סן ג'ילואז הבלגית לנפולי האיטלקית. כן. יש עתיד לכדורגל בישראל, אבל להפיל למונדיאל זה מאוד מאוד קשה, ודורש שינוי מחשבתי ושינוי תפיסתי באיך אנחנו מלמדים את הספורט הזה. איך אנחנו מגדלים שחקני כדורגל. יש פה המון כישרון, המון, והכדורגל שלנו הרבה יותר דומה במאפיינים שלו לכדורגל המזרח תיכוני והצפון אפריקאי, מאשר לכדורגל האירופאי. הבעיה שקשה מאוד לעלות מהמוקדמות באירופה. ויש מחיר ללהיות זנב לאריות. כן. לא שאנחנו בחרנו בזה. באסיה לא רצו לשחק איתנו, אבל אם היינו באסיה, אני לא אומר שהיינו ראש לשואלים, אבל בלי ספק היינו איפשהו במקומות טובים יותר, היינו אחת לכמה זמן אולי זוכים בגביע אסיה, היינו מעפילים ליותר מונדיאלים. כן. אז נכון, זה היה בא עם תשתיות פחות טובות ועם סטנדרטים פחות גבוהים, כי בסוף הסטנדרטים של הכדורגל האסייתיים לא בסטנדרטים של הכדורגל האירופאי, וזה גם בטוח היה בא עם פחות כסף. כן. אז אתה יודע, יש יתרונות וחסרונות לכל אחד מהדברים האלה, ולצערי אני הייתי בטוח שאנחנו נעפיל למונדיאל הזה. של 48 נבחרות בארצות הברית, חשבתי שזה קלאסי, ואפילו קיוויתי בלב שלי שזה יקרה. ושאתה יודע, אפילו היה איזשהו סנריו כזה שנבחרת פלסטין הייתה צריכה לעלות למונדיאל הזה, וזה יכול להיות כאילו, אתה יודע, מה יותר שלם מהאירוע הזה ששתי הנבחרות האלה מעפילות למונדיאל בארצות הברית, עם טראמפ, עם הכל, עם כל הדבר הזה. עסקת המאה. בדיוק. אז זה לא קרה, לא לכאן ולא לכאן. אולי נעפיל ליורו ב-28, אולי למונדיאל ב-2030 במרוקו, פורטוגל וספרד, אולי, אני מאמין שעד 2034 נוכל, אני רוצה לקוות שכן, כי אולי הדור הזה יוביל אותו איזה משהו, כי יש המון ידע בכדורגל בישראל עכשיו שמצטבר, ויש דור חדש של מאמנים, שזה מאוד מאוד חשוב. באמת חשוב להשקיע גם במאמנים, כי בסוף זה האנשים שמלמדים את הכדורגל, ואם הם מלמדים ילדים בני 6, 7, 10, שהניצחון זה הדבר הכי חשוב, אז לא, כאילו, כן, בסוף זה נהיה ככה, אבל יש עוד הרבה לפני זה, לפני שאתה ניגש לדיון הזה של מה הכי חשוב במשחק כדורגל, יש המון מה לשפר והמון יסודות לתת והמון ערכים לצקת לתוך הילדים האלה, לפני שהניצחון בכל מחיר, ואתה יודע,
זה די מגולם בקריאת העידוד הכי נפוצה פה במשחקים של נבחרת ישראל. אתה יודע מה זה? אני חושב על אלה לישראל, אבל אני בטוח שאני לא בלופ. ישראל, מלחמה. ישראל, מלחמה. אתה יודע, זה... אומר הכל. כן, אם אפשר לעשות איזה שיפט קטן בזה, אולי באמת ליותר אלה לישראל, ובאמת יותר להבין איזה זהות שלנו, אנחנו רוצים לראות בכדורגל שלנו, וככה גם נגדל את הילדים שלנו, אז יכול להיות שהסיכויים שלנו להפיל למונדיאל יהיו טובים יותר. יאללה, לוואי. אז אנחנו רגע לפני שאלות המאזינים. כן. שתי שאלות קצרות, אתה יכול כמובן לענות כמה שבא לך. מי הנבחרת המזרח תיכונית שבעיניך תגיע הכי רחוק? וכמובן, אני עדין איתך, מי הפייבוריטיות שלך להגיע לגמר? אנחנו נכניס את טורקיה פה במזרח תיכון, אני חושב שטורקיה ומרוקו הם החשודות המיידיות לעשות נוקאוט ומעלה, זאת אומרת שמינית כבר ומעלה. אני חושב שאיראן הולכת לעבור שלב, למרות הכל ובגלל הכל. מצרים אולי תצליח להשתחל שם. עיראק אני לא רואה, אתה עושה משהו לצערי, ירדן גם לא, קטר בטוח לא דיברנו על קטר, אבל עדיין אלופת אסיה. כן. אבל בית עם קנדה, בוסניה, לא רואה את זה קורה. אני חושב שזה זה. אני חושב שאלה הנבחרות שיעשו משהו, אולי אלג'יראים, מהמקום השלישי גם כן, של הבית שלהם. יוכלו לעשות משהו. לגבי הנבחרות שהגיעו הכי רחוק, אז אתה יודע, ראש, שומר, ספרד וצרפת כמובן. סוכנויות האימורים, לפחות לפני פרסום הסגל של האנגליה, די סימנו אותה. הלב רוצה ארגנטינה. והבטן, היה לי תחושה חזקה על ברזיל, אבל מאז שהם זימנו את נאמר, אני קצת התערערתי דווקא בגלל שהוסיפו את נאמר. כן, כן. גם פרק של שער, רק נגיד. לגמרי. על הכל, כל הדברים שמדברים, זה באמת עונה שמאוד שמחתי לעבוד עליה, כי באמת היא התחברה למציאות בצורה כל כך חיה. אז כן, אני חושב שזה זה. צרפת, ספרד, אנגליה, פורטוגל וקריסטיאנו רונלדו. גם יהיה סיפור גדול, זה הפרק של שבוע הבא. טוב, לא יודע מתי אתם שומעים את זה, אבל גם יהיה עליו פרק מאוד מושקע על הסיפור שלו דרך המונדיאלים, ולמה בניגוד למה שנחשוב עליו, הוא בכלל סיזיפוס. סיזיפוס של כדורגל הנבחרות. אז זה ההמלצות והזוויות שאני חושב שמעניין לעקוב אחריהם. היעד של הפרק, אני מקווה שהוא עולה בזמן, שזה יהיה 7 ביוני. כלומר, יום ראשון לפני פתיחת המונדיאל, זו התוכנית לפחות נכון לעכשיו. מדהים, אז יהיו לכם 4 ימים לעשות בינג' על שער, ולשמוע את כל הפרקים אחד אחרי השני, ולהגיע מוכנים למונדיאל הזה. אז שאלות המאזינים, דוד שואל, אני מאמין שרוב המאזינים זוכרים איפה הם היו כשמסי ואמבפה הלכו ראש בראש בגמר גביע העולם בקטר. אחוזי צביעה באמת משוגעים. אפילו עבדכם הנאמן צפה, אני מוסיף משלי. יפה. מה מושך בעיניך דווקא במונדיאל? כן, בטח בטורניר מורחב וענק כל כך, שיש גם נבחרות באמת פחות מוכשרות, מול מפעל כמו נגיד ליגת האלופות, או מתחרים מקומות אחרים, שבהם אתה שמקבל שבוע אחרי שבוע את הטוב שבטוב. קודם כל זה שזה פעם ב4 שנים. כן. אפשר להתגעגע. ב' זה נבחרות לאומיות, זה לא מועדונים. נכון שזהויות מקומיות זה משהו שמאוד מתחזק בעת הזו, בדור האחרון, אבל עדיין זהות לאומית זה דבר שהוא משנה תודעה בעולם שלנו. וכשנבחרות לאומיות משחקות במקום אחד, בטורניר גדול והכל, זה משהו שהוא בסופו של דבר שואב, הוא ממכר, ועדיין זה טורניר שאתה כיף לראות את הכוכבים הגדולים שנהנים מהם בכדורגל המועדונים, דווקא לא בסביבה הטבעית שלהם, אלא בנבחרת שלהם. ומונדיאל תמיד זה, בגלל שהוא פעם מ4 שנים, הוא בעצם איזשהו מין שעון כזה, שדרכו אנחנו זוכרים את החיים שלנו, אנחנו זוכרים איפה היינו ב-2022, איך החיים שלנו, איך היינו ב-2018, וואי, איך את המונדיאל הזה שהיית בצבא, או את המונדיאל הזה שהיית באוניברסיטה, בזמן המלחמה, בעופרת יצוקה, לא יודע, whatever, אתה יודע, בצוק איתן, כל הדברים האלה. מונדיאל זה פשוט הכי גדול. זה האירוע, זה יותר מאולימפיאדה. וואלה. בטח. למרות שמונדיאל זה רק כדורגל, ואולימפיאדה זה במרכאות הכל. נכון, אבל בסוף, כדורגל יש לו לפי הערכות 4.5 מיליארד אוהדים מסביב לעולם. לא ניכנס פה להגדרות של זה, אבל בסוף, אם אתה רק מסתכל על הריטואל האנושי כשלעצמו, זה כנראה הדת הגדולה בעולם. אוי, נפלא. עכשיו, בהקשר שכבר דיברנו עליו, של מוחמד סלאח, אז
דביר, שהוא גם בוגר המגמה שלי, אם יורשה לי להוסיף, שאל מה התגובות בעולם הערבי לעזיבה של מוחמד סלאח את ליברפול, והוא מוסיף, והמעבר המסתמן לליגה הסעודית. קודם כל, בכלל לא בטוח שהוא עובר לליגה הסעודית, במקורותיי בכלל, לפחות נכון להקלטת שורות אלו, בוחן הצעות מאיטליה, מילאן, יובנטוס, רומא. תראה, מעריצים אותו בעולם הערבי הרחב, מעריצים את סלאח מאוד. מה שהוא עשה בליברפול, אתה יודע, הוא הגיע, הרבה אנשים הטילו בו ספק, והוא עוזב כאחד השחקנים הכי גדולים ששיחקו במועדון הזה, שיאן הבקעות, ואתה יודע, אחד מהכובשים הגדולים ביותר בתולדות המועדון הזה, אחד משחקני הפרמייר ליג הטובים בכל הזמנים, אתה יודע, לצד שמות כמו טיירי אנרי וזה, אני חושב שאין ערבי בעולם שלא גאה בסלאח בצורה מטורפת על מה שהוא עשה על הדשא. כאמור, במצרים זה מורכב יותר, הוא גם מתמודד שם עם הצל והביקורת של אבו טריקה, שהוא אליל גדול שם, הוא סטייל של מרדונה שם, והוא הרבה יותר של האנשים, נקרא לזה ככה. עוד פעם מסי כן, נכון. סלאח זה טקסטבוק מסי. פרק שעשיתי לפני המונדיאל הקודם, על זה שמצרים לא עלו. קראתי לזה מונדיאל ללא סלאח, אבל שם ממש צללתי לתוך הסיפור המורכב, המערכת היחסים המורכבת הזאת של המצרים איתו, שהוא לא שגריר מספיק טוב. אין אחד ואין מישהו, גם שונאיו הגדולים ביותר, לא יכולים שלא להעריך אותו. בן אדם הזה, לתקופת זמן מסוימת, היה הכדורגלן הטוב בעולם. מושיקו שואל, כמה אתה מרגיש שהדעות הפוליטיות שלך משפיעות על אופי הסיקור שלך? אם זה בעולם הערבי, אם זה בחוץ? מה הדעות הפוליטיות שלי? אחלה שאלה. זאת התשובה. אני אוהב שאנשים מניחים עליי דברים בלי לדעת מה אני חושב, מה הרקע שלי, מה מו, למה, כמה, איך. יש דברים שאני חושב X, יש תחומים שאני חושב Y. אם מישהו ישמע אותי פה יגיד שאני גזען וימין קיצוני, ואם יש מי שישמע ויגיד שזה שמאל מחבק ערבים ומחבלים וכל הכללות שרושמים לי על כל שטות שאני כותב באינטרנט בהקשר של כדורגל. א', אז לא להסיק עליי לכאן ולכאן. אני הרבה יותר פלואידי ממה שאני אולי עשוי להיראות. אני פשוט נותן במה, שאני רואה בבמה מכובדת, אובייקטיבית, וגם טיפה, אפשר להגיד, לפעמים עיתולית, לפעמים יומיומית, לתופעה שעד שאני החלטתי להתרכז בזה, אף אחד לא באמת נתן לזה במה בעברית. כדורגל ערבי. זה סצנה. אז עבור אנשים מסוימים, עצם זה שאני נותן את הבמה, הופך את זה לדעה פוליטית. אני ממש לא מסתכל על זה ככה, כי הגעתי לזה בכלל מהכיוון האקדמי. לפעמים יש איזה תחום שאין מה לעשות, המוח שם מסודר בו. הוא קולט אותו נכון, ואתה מוצאים מעצמך את המיטב כשאתה עוסק בו, שאתה נובר בו, שאתה כותב עליו, שאתה חוקר אותו, שאתה עושה קשרים שקשורים אליו. ואלוהים נתן לי את הדבר הזה של הערבית, ונתן לי את ההסתכלות הזאת, או את הגישה הזאת, או לפעמים את הטמטום, או את החוסר פחד הזה, אשכרה לנסוע למקומות האלה, ולחוות אותם, ולראות אותם מה שנראה ברגליים ובידיים. אז אני כבר מסתכל על דברים בצורה אחרת לגמרי, כאילו. אז השאלה, איך זה הדעות הפוליטיות? לא, יש דברים שהם זה. אם יש דברים שנראה לי שלא בא לי לתת להם במה, או אני חושב שהם לא לגיטימיים, אני לא נותן להם, ואם יש דברים שאני חושב שאני צריך לבקר, אני מבקר. פעם הייתי כותב על כל דבר, היום כבר אין לי זמן לכתוב על כל דבר, ואני משתדל להביא את הדברים הגדולים, המרכזיים, או את הדברים שאני, כאורי, יכול לתת לכם, המאזינים, הקוראים, הצופים, ערך מוסף. מהידע שלי, מהניסיון שלי, מהקונטקט שלי, מהמקורות שלי. אז באמת שאין לזה שום קשר לזה, אבל אני כן אוהב, אתה יודע, להגיד, בסופו של דבר אני בא מבית מסוים, וסבא רבא שלי, אליהו ששון, השר המזרחי השני בתולדות ממשלות ישראל, היה שר הדואר. עכשיו, אצלנו במשפחה, הבדיחה הייתה, מה נותנים לשר המזרחי הראשון או השני בתולדות ממשלות? להיות שר הדואר, שילך יעשה דוארות. אבל הוא היה, לפני שהוא היה ציוני גדול, הוא היה גם פן ערבי, והוא למד באיסטנבול ובדמשק, ומאוד האמין ברעיון הזה של ערביות ובתרבות ערבית, כאיזשהו משהו שהוא של המרחב, ולאו דווקא
איזשהו משהו שהוא פוליטי, אלא יותר באמת זהות תרבותית. ואתה יודע, ככה גידלו אותי, לימדו אותי ערבית מגיל צעיר, חשפו אותי למוזיקה ולתרבות, והייתי מסתובב גם עם סבא שלי, מחברון ובעיר העתיקה ורמאללה וכל המקומות האלו, ואין בי, אני פשוט לא מסתכל על זה בצורה הזאת. אני חושב שזו תשובה טובה, מספקת. אחלה תשובה, אני אגיד רק במילה, לפעמים אנשים שאתה שומע שהם יודעים עוד שפה, אז אוטומטית ככה מסמן מישהו. אני רק דיברתי עם אורי על זה לפני שהקלטנו, שאני לא רוצה להגיד קנאה גדולה, כי תמיד יש איזו קנאה כזה מאנשים שיש להם ידע על המון דברים, אבל לצד שפת הכדורגל, אורי דובר ערבית וספרדית וצרפתית ואנגלית כמובן, ובטוח עוד שאתה יודע. פורטוגזית אני מבין, מאלתר קצת. ואתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה ככה לא קשורה, אבל אני זוכר סיפור שאני חושב שאו חברי טוב אליהו או אחי סיפר לי, אבל בטוח אתה תשלוף את זה, ועם זה נסיים. כן. סיפור של כדורגלן, לדעתי מרוקאי, שראיינו אותו בערבית, והוא לא ידע, והוא... נורדין אמרבת. אז קדימה. זה אני העליתי את הוידאו הזה. אז קדימה. כן, אז נורדין אמרבת, שחקן הולנדי ממוצא מרוקאי, ששיחק בנבחרת מרוקו, אפרופו כל הסקאוטינג הדרכונים שדיברנו עליו, הוא חתם באל נאסר הסעודית ב-2019, והוא לרעיונות אחרי משחק, כדי להתראיין לטלוויזיה הסעודית. הוא, כאמור, שחקן נבחרת מרוקו, מרוקאי ממוצא הולנדי, השתמש במתורגמן שיתרגם לו את הערבית הסעודית לערבית המרוקאית שהוא מכיר, שגם זה לא תמיד הלך לו והיה צריך לעבור איתו בסוף גם לאנגלית, שלא נדע, אבל יש רעיון מאוד מפורסם שהוא מדבר בערבית מרוקאית, עם מילים בהולנדית, עם המתורגמן מתרגם את זה לערבית סעודית, המראיין מדבר בערבית ספרותית של טלוויזיה ותקשורת, וככה הוא מחזיר את זה למתורגמן, שמתרגם את זה לערבית מרוקאית, אמרבת מתקשה להבין עד הסוף, אבל אולי נשלח את הוידאו הזה. נצרף את זה בגוף הפרק. אורי לוי היה כתמיד מרתק, תודה רבה ותהנה במונדיאל. תודה על ההזמנה, ובאמת תמשיך עם הפרקים ועם הפודקאסט המצוין הזה. כל פרק באמת שהיה עד עכשיו אחד, ואחת לכמה זמן אני מקבל תזכורת לזה שהייתי. מאזין כזה, מישהו כותב לי, כן, אמא שלי הקשיבה לזה והתלהבה, שאחרי זה היא ראתה אותך ושמעה אותך קודם כל אצל נועם וכל זה, אז זה באמת כיף גדול. ויאללה, קהילה של אנשים שאוהבים מזרח תיכון, זה תמיד טוב. איזה כיף. האזנתם לפרק 106 על המונדיאל והמזרח התיכון, בו התארח אורי לוי. אני מזמין אתכם לעקוב אחריי בכל מדיה, יוטיוב, טלגרם, אינסטגרם, פייסבוק ואפילו טיק טוק. זה גם זמן טוב להזכיר לכם להמליץ עליי לרכזי התרבות או אנשי כוח אדם או מי שאחראי אצלכם לאירועים או הרצאות, ולהזמין אותי להרצאות על המזרח התיכון בשפת הקריקטורות ולא רק. אני אשמח כתמיד לא רק לתגובות ושיתופים כתמיד, אלא גם להערות ושאלות על הפרק הזה ועל פרקים אחרים שהיו, או נושאים או אורחים שתרצו שיבואו לפודקאסט, וכמובן לא לשכוח לדרג את הפודקאסט הכי גבוה שאפשר כדי שעוד אנשים יוכלו להצטרף על הקהילה הגדלה. הקטע המוזיקלי, לחן וההפקה, רמי זקיים, קלידים, ראובן סגל, נגינה על העוד, רמי זקיים. שיהיה לכם אחלה של יום, בשורות טובות, ועם ישראל חי.